התכנסנו כאן היום בכדי להיות שותפים ועדים לטקס הנישואים של נועה ועודד. נועה ועודד מציינים היום את האיחוד ביניהם בטקס אישי, בחירה המסמלת את הנתיב הייחודי בו הם פוסעים, נתיב אשר משקף את דרך חייהם, את אמונתם הפנימית ובעיקר את אהבתם. נועה ועודד, כל אחד מכם צעד בשביל אשר הוא יצר עבור עצמו. יחד מצאתם את השביל המשותף לשניכם, במיוחד רק לכם. אני רוצה לאחל לכם שתמשיכו לצעוד יחד ושלא תפסיקו לעלות מהדרך. מזל טוב! הטקס מסמל את המחויבות של נועה ועודד אחד כלפי השנייה ואת ההתחייבות המשותפת של שניהם האחד כלפי המשפחה והקהילה שסובבת אותם. אז במעמד המרגש הזה אני גאה וגם נרגשת להעניק לכם את תעודת הזוגיות שלכם. וואו. בקיץ מיוחד. זה הזמן לצילום וגם למחיאות כפיים. יאיי. רגע, יש לך מה שרצה להגיד. סוף סוף חתונה מאושרת. תעודת זוגיות, הפתרון האזרחי לנישואין בישראל. פרטים נוספים באתר שלנו newfamily.org.il